אילת נגב, היא ביתה של המשוררת רחל נגב. את הקריירה העיתונאית שלה היא החלה בעיתונים דבר וכותרת ראשית, היא הייתה כתבת במוסף שבעה ימים של ידיעות אחרונות, ומבקרת ספרים בהארץ. מבחר מהרעיונות שערכה עם סופרים בארץ ובעולם, ראו אור בספרים כמו שיחות אינטימיות וחיים פרטיים. יחד עם בן זוגה, יהודה קורן, היא כתבה מספר ביוגרפיות שתורגמו לשפות רבות, ביניהן חיי ומותה של אסיה גימל, על הצלע הישראלית שבין טד היוז וסילביה פלאס, והסופר פנחס שדה היומנים, והספר פנחס שדה היומנים. אילת פרסמה ספרים, כתבות תחקירים ורעיונות רבים. היא ואחותה העניקו רשות פרסום לכתביהן, לכתבים של אביהן אברהם נגב ושל אמם רחל נגב, עליה היא גם תיסה דברים הערב. אילת, הבמה הווירטואלית שלך. תודה רבה. כמה ימים לפני שהכריע אותה מחלטה, נתנה לי אמי מעטפה חומה. אם לא אספיק, תטפלי בזה את, אמרה. זה היה הדיבור הכי מפורש בינינו על הסרטן שהלך ואכל בה זה 4.5 שנים, אבל הדקות שהלכו והתמעטו. מלכתחילה העדיפה שלא לשתף אותי במוות שעמד להכות כל כך מוקדם מדי. כשפתחתי את המעטפה בשבעה, זיהיתי בשירים קרעים של חלומותיה ומשבריה. היא כתבה, אולי סיפורה הוא סיפור השואל והענבים החמוצים. איננה תואמת, פוחדת לפעום, אלבי הגעגועים שבליבה מתוקים להתעלף. ובשיר אחר היא כתבה, וכך בציפיית אין קץ, כצל עובר, חמקו חלפו חייה. וליבי נקרא כשתיארה את עצמה, ראיה ועקרת בית, גם היא משוררת שכבר פרסמה שני ספרים. רחל נגב הייתה אמא שלי, אבל את עולמה הפנימי גליתי למעשה אחרי לכתה בטרם עת. הקריאה בשיריה כאשר אני הלכתי והתבגרתי, לימדה אותי על מה שהתחולל בתוכה. למעשה, הכרתי אותה הרבה יותר ביעדרה מאשר בנוכחותה. רחל נולדה ב-1923 וגדלה בביאליסטוק, שם ניהל אביה בית ספר של רשת תרבות, שבו לימדו עברית בעברית. על רחל ואחרי הקטנים נאסר לדבר יידיש. את השירים הראשונים שלה היא כתבה כבר בגיל 7 ו-8, בעברית רהוטה ומקסימה, ואבי הגאה שגם הוא היה סופר עברי בעצמו וכתב ספרים רבים, הדפיס אותם במכונת כתיבה וקרח אותם. המשפחה עלתה לארץ ב-1936, היא למדה בתיכון נורדיה בתל אביב, אבל בסוף השביעית קמה ועזבה לבית הספר החקלאי עיינות ועבדה שם במחברת הדבורים. הלימודים העיוניים בתקופה של מלחמה עולמית ומאבק לאומי נראו לה כמעשה נרקיסיסטי ואגוצנטרי, ותעודת הבגרות נראתה לה כפיסת נייר שאין לה ערך ומשקל, כמובן שהדברים תפקו השתניה שנים אחר כך. ב-1945 היא הגיעה לקיבוץ רבדים שבנגב. המקום היה שומם לגמרי, היו שם רק 25 צעירים וצעירות שגרו במערה ובאוהלים. היא, כמו כל הבנות, היא עבדה במטבח, אבל היא סיפרה לי בגאווה שבמטבח היא הייתה קלעית מצטיינת. הם היו שם בודדים בתוך שבטים בדואים מסביב, ובעצם היו לגמרי לגמרי מוקפים בסביבה עוינת. היא פרסמה שירים ברשימות מן הנגב בעיתון במעלה. שירה הנוברי יום יבוא הפך לתמנון של ההתיישבות. יום יבוא והמדבר הגדול יחוב בשפעת לבנובים. אדמה הרומה תתקז בי רק דשא רענן, והרוח השרובה תרווה בזרמי מים חיים. אבל אשרי אשר יישא בדמיו להט ימים ראשונים, יקוד מרחבים צורב. השיר הזה מוסיף ללוות עד היום מתיישבים חדשים, ואני רק רוצה לפנות את תשומת לבכם לעברית ש... נראית כמו שפת אם, ובוודאי לא כמו מישהי שגדלה בעצם ונולדה בפולין. ברביבים היא פגשה את אברהם נגב, והם נישאו בל"ג בעומר של 1947. כעבור שנה בארגונים בנשק בהפוגה של מלחמת העצמאות, הוא רימון התפוצץ בידו הימני. תוכניותיו ללמוד רפואה ולהיות מנתח מוח נגדעו, והוא החליט להפוך את התחביב שלו שהיה ארכיאולוגיה למקצוע. הם עברו לירושלים ושם גדלנו, אני ואחותי הצעירה ענת.
היום הוא יום האישה הבינלאומי, ובעיניי כל מי שבכלל מפקפק בערכה של התנועה הפמיניסטית, די לו שיביט באימי ובנשים בנות דורה. אבי ניהל קריירה התובענית, הוא חשף את הרי הנבטים, עובדת, ממשית, חלוצה, ורוב ימות השבוע הוא נעדר מן הבית. אמי היא זו ששילמה את מחיר הקריירה המטאורית שלו, והיא לא העזה לתבוע יותר ממה שניתן לה. היא הוסיפה לכתוב ולפרסם במוספי הספרות של העיתונות היומית ובכתבי העת הספרותיים. היא זכתה לביקורות טובות ואישורים קשת, המשורר והמבקר וההשפעה שהיה אז עורך מוזניים, הפך אותה לבת חסותו. שר החינוך והתרבות, לאלון הרן, מאוד התרשם משיריה שקרה במוזניים, במשרדו העניק לה את המימון הנדרש להוצאת ספר שיריה הראשון, כמו שכתוב בלב, ב-1967, זה הספר. כמובן, כמו כל שיריה של רחל, כולו, הכל בפרויקט בן יהודה. השירים שכתבה בשנות החלוציות התחלפו כעת בשירים ליריים, אישיים מאוד, על ערגה, כמיהה לאהבה והתחשבנות עם האלוהים. סופר היה עושה פה משהו, כתבה באחד השירים, אי אפשר שחיי, חיי יחידיי, הוא יכתוב במשפט סיכום אחד. וכך, בציפיית אין קץ, קצן עובר, חמקו, חלפו חייה. אבל האלוהים, שחורת היצירה בציפורת הברזל, בידו החזקה, באחדות הגדולה של המקום, הזמן והעלילה, שלא לפי אריסטו ולא לפי המודרניסטים, מה אכפת לו לרשום את המשפט הנפתל הזה? קמה בבוקר, מחכה לצהריים, בצהריים מצפה לערב, בערב מבקשת לילה כי יבוא לנשק את ליבה המתייפח, שהפעם, אך הפעם, לא יחמוק, לא ימוק כאור, כאוויר, כאשר היא קמה בבוקר, מחכה לצהריים, מצפה. אולי משום שאני הבת שלה, השיר הזה הוא כמו מתקרת סכין בלב, קמה בבוקר, מחכה לצהריים, זה חיים איומים. אבל בסופו של דבר כן הגיעה תפקיד כלובית בעלילה, אם כי רק שמלאו לה 50. האוניברסיטה העברית החליטה אז להתיר לאנשים כמו אמי שבגלל נסיבות לאומיות כאלה או אחרות, אין להם תעודת בגרות, ללמוד שנה א', ואם יצליחו, להרשות להם להמשיך. היא התנפלה ללימודים של ספרות עברית וספרות השוואתית, למדה במרץ עם תלמידים צעירים ממנה ב-30 שנה, היא סיימה את ה-BA בהצטיינות והמשיכה לתואר שני. ספרה השני, כוכבים בוכים, ראה אור ב-1977, זה הספר הכחול הזה. אבל השעון כבר החלה לתקתק, היא כבר הייתה חולה בסרטן השד. בעצם סרטן שהיא די הזניחה את האבחון שלו, כי כנראה היא לא רצתה להפסיד את השנים הנהדרות שפתאום הגיעו אליה. בפסח 1982 נפרדו ממנה, היא הייתה רק בת 58. על מצבתה חרטנו שירה משירה האחרון של בה, היחיד שבו רמזה לפרידתה צפויה מן העולם, ועל משאלתה להיות עננה לבנה פשוטה אור. היא לא כתבה בכלל לעשותה, לא כתבה למוות, בעצם כאילו התחישה את הכל, וזה השיר היחיד. את השירים במעטפה החומה שהפקידה בידי, הפכו לספר השלישי להיות עננה לבנה. על השאר שלו מודפס השיר כולו, והמילים להיות עננה לבנה מודגשות. כבר אז, אפילו בטרם הייתי מודעת לכך, החלו חיי לקבל כיוון שונה, כמו נחש שמשיל את אורו ומתחיל להצמח אור אחר. אולי מתוך שאיבדתי בה, הבנתי שאם לא אעשה צעד, חיי היחידים ירדו בטמיון ותמיד אהיה קרועה ומשוסעת. מצאתי זוגיות אחרת, החלפתי מקצוע, לעיתונות בעצם הגעתי רק אחרי מותה, היא לא ראתה אותי כותבת אותם. התחלתי לראיין סופרים ולסרטט בתנאות ספרותיים, וגם כתבתי, כמו ששני אמרה, כמה ביוגרפיות עם בן זוגי. גיליתי כי כמו אצל אמי, היצירה הספרותית בעיניי מפת נפשו של היוצר. ככל שינסה להרחיק את עדותו, להתעלות בחירות פואטית, להמציא ולתוות עלילות, בכל זאת תמיד יפקעו ויפרצו ממנה העורקים האישיים התת-תרפאיים בעוצמה שלא ניתנת להכחשה. תהי המשוררת של חייך, מישהו יפקע איתך בדפים האלה
כתבה אמי באחד משיריה. באירוע השקת ספרה הראשון, הגדירה את האני מאמין שלה. רק חשיפה עצמית אמיתית של המשורר יש בסיפור. בהציגו לעין כל את בדידותו ומצוקתו ושמחתו, נעשות בדידותו ומצוקתו של הקורא את אותו, ובדידות פוגעת בבדידות, ולרגע אחד העצב שבעולם נעשה רך ומטויס מעט. ובאמת שוב ושוב מגיעים אלינו אנשים ששיריה דיברו אל ליבם. השחקנית גילה אלמגור סיפרה לי שבטקסי יום הזיכרון לחללי צה"ל, היא נוהגת לקרוא שיר של אמי שנכתב אחרי מלחמת יום הכיפורים. ראיתי אישה באוטובוס נוסעת עם ילדה חייל, והיא כמו ציפור ירויה מבפנים, נופלת ואין רואים סימנים, והיא שותה מלחמה. וחבר הכנסת חנן קוראת, סגנו לברכה ממפני גוש אמונים, סיפר לי שהוא וחבריו אימצו את שירה של אמי החוב, שבו כתבה, אלי, עזור לי לזכור מה נתנו לי הבחורים בתש"ח, איך שאבו לי מים בנפשם מן הבור, ואני שתיתי ואחיה. לעולם לא אוכל להחזיר את החוב. וכמה שמחתי כאשר בשנה שעברה התקיימה בפרויקט בן יהודה התחרות מילים ולחן, ולא פחות מחמישה יוצרים צעירים בחרו משיריה כדי להלחין ולשיר אותם. מדי פעם עוד נגדלים בין נערות המשפחה, טיוטות ושירים נוספים שלה. אחד מהם מצאתי ממש לא מזמן ועוד לא הספקתי אפילו להעביר אותו לפרויקט בן יהודה. אני אקרא את שני הבתים הראשונים שלו. אולי בעוד 70 שנה יושרו שיריי ברחבה. נער ילחש בלילה פשוט, שורה אהבה מפי את בי נערה, ונערה מעולפת חלום, תלמד בהם את הציפייה המתוקה כנשיקה. גבר ואישה מצופחים, אשר שואלי החיים רחלו בכל אוצרותיהם, יגלו בקוראם את שירי, מטבע אחת קטנה שאינה עוברת לסופר, ולא נגע ביד אדם, והיא תהיה טובה להם מכל זהב. עכשיו, בגלל שידענו מתוך ניסיון חייה של אימא כמה קשה ובודדת מלאכת השירה, המשפחה שלנו יסדה את פרס רחל נגב לשירה, כדי לעזור למשורר ומשוררת צעירים לפרסם ספר וללכת בדרך הלא פשוטה הזו. תודה. תודה רבה לרחל, תודה רבה לאילת על הדברים המרגשים תמיד. תמיד שאני שומעת אותך, אני מתרגשת מחדש על הקשר הבין-דורי הזה דרך השירה, אז תודה רבה שחלקת איתנו עוד קצת פרטים ועוד קצת מידע. באמת מרגש. רציתי להוסיף משהו, אם אני יכולה. בשמחה. בפרויקט בן יהודה, הוא כמו שאני אמרת, הוא באמת פרויקט משפחתי, כי גם שני ההורים שלי שם. אני בעצם נתתי רשות לפרסם את כל הרעיונות שלי עם סופרים, וכל הדוגמאות, להעלות אותם לפרויקט. ובתי, ענבל ברנר, שגם נמצאת עכשיו בזום, בעצם הופכה להיות מתנדבת, מקפידה, שפרויקט בן יהודה כבר הקליד המאמרים של רחל לליאור, אז המעגלים נסגרים. בהחלט, יש פה הרבה מעגלים הערב, אני מקווה שנצליח להמשיך לגעת בעוד, לחשוף עוד רבדים ועוד רבדים כאלה, אז שוב תודה.